סובלת מאקנה כבר הרבה שנים. בעבר השתמשתי ברקותן, וזה לא כל כך חזר לי. תשים לי פה ושם פיצונים קטנים. אני דוגמנית במקצועי, ואור הפנים שלי ממש חשוב לי. בעבודה שלי אני מתאפרת עם הרבה מברשות של הרבה מאפרים שהשתמשו בהם אנשים אחרים. החומרים של האיפור, השמש, השעות שינה, זה לא תורם לכל המצב. האור שלי נוטה לפתח אקנה, והמוצרים האלה עוזרים לי להישאר יפה.